הלוואות ממערב לנו, ובעצם בונה משהו הרבה יותר מונומנטלי, מכפיל את רוחב הקשת 15 מטר, ובעצם נותן מקום להעביר פה רחוב ברוחב של 8 מטר, פלוס קצת מקום לחנויות בצד. וגם מגדיל את הגשר שבעצם עובר מעל הראש שלנו, שהוא חלק מאותו מפעל בנייה של הרחבת הרחובות והסדרת הכניסה להר הבית.